מצטיינת, וגם וגם שיהיה לך כיף עם המשפחה שלך ואיתנו, והלוואי שנצא לשייט ביחד כל מי שפה ברות אנשים, ושיהיה לך כיף עם המשפחה, ואוקיי, אבל ובריאות גם כן, לא יודעת. צביקה, אני מאחלת לך בהצלחה בעסק החדש, שיהיה משגשג וקורה, ושיהיה לך יחד קצת ממני, אבל שנמשיך להציג לך כדי שיהיה סיבות שנמשיך לך עם כל הדברים.